היוונים ניסו בכוונה לא לכבד את זה. היוונים, הם בכוונה עשו את זה. הם לא רצו שיהיה הבדל בין הגויים. אין הבדל בין גויים ליהודים או בין קודש לחול. זה היוונים. בין נגינה, כינור, נבל, עשור, גיטית, שמינית, חצוצרות, שופרות. הנה הדוכן. הנה המקהלה. הנה הוגרס בן לוי שהוא המנצח על השיר. הלוויים היו לומדים את זה 5 שנים. גיל 25 עד גיל 30 רק לומדים. בגיל 30 באים לעבוד, לשיר. מגיעים לגיל 50, הכל כבר נהרס, הולכים להיות שוער. מה זה שוער? שוער. עובד בשער, שמי שתמל שלא ייכנס, מי שגוי שלא ייכנס. מבדים. ככה גם היה במדבר, שהלוויים היו שומרי משמרת. 21 מקומות. כן. כן. Las cosas. Las cosas que están bien. אפשר גם לגלוש לפי הנושאים שמסקרנים אתכם. אני לא מקובע דווקא להדרכה הספציפית. יש הערות על החדר הקודם? שאלות? ההבדלים בין הנבל לכינור והזה. אומרים שהנבל, מה שאנחנו קוראים הנבל זה הכינור, נכון? נכון מאוד, המרכזי שם זה היה הכינור. כן, האלה בצד זה היה הנבל. אבל גם זה לא מדע מדויק. הכלי נגינה זה כלי שרת שזה לא חייב להיות דווקא. תיאורטית אפשר גם גיטרה חשמלית. או סקסופון. כן, היה שם בשמחת בית השואבה, היה שם 120 כלי נגינה. אולי אצל לוויים זה כן דווקא, לא? אולי מה? אולי אצל לוויים זה כן דווקא חייב את הכלים האלה. כמו שהם מנגנים לכל האדם ואדם, זה מאוד את המצב רוח שלו, כאילו משפיע עליו משהו השפעה רוחנית אפילו, את איך הנגינה. אוקיי, יכול להיות. יכול להיות, זה עולם ומלואו, הניגונים של הלוויים, מה הניגונים? כתוב במדרש שכשגלו לבבל, הלוויים קרטו את האצבעות שלהם. אמרו, איך נשיר את שיר השם על אדמת נכר? וכתוב, על ערבים בתוכה, קלינו כינורותינו. מה זה ערבים? ערב, זה אחד מהכלי נגינה. לא רוצים לנגן מחוץ למקדש. בגלל זה יש הלכה, יש ירושלמים שנוהגים ככה עד היום, לא מנגנים. גם לא בחתונה. ויש כאלה שנוהגים שרק בחתונה מנגנים. או רק דבר מצווה, שמחת בית השואבה. למה? אין שמחה בלי מקדש. אם יש ככה ירושלים בחופה ששרים, אין שמחה מחוץ למקדש, ובאמת, הכל, השמחה האמיתית היא במקדש. שמחה שורה, אין הנבואה שורה מתוך שמחה. אנחנו גם יודעים שמי שהיה משתתף בניסוך המים בשילוח, זה נקרא שמחת בית השואבה, כי שאבו מים. יש סיבה נוספת שקראו לזה שמחת בית השואבה. כתוב בירושלמי שהיו שואבים משם רוח הקודש. מצוונו. שנאמר, ויהי כנגן המנגן ועטי עליו יד השם. וגם כתוב על יונה בן אמיתי, יונה הנביא, שברח מנינווה. איפה שעוטה עליו רוח הקודש? הוא השתתף בשמחת בית השואבה. גם מקפיד לעלות, למרות שעשו את זה. זה באמת בית של הלוי. עכשיו, החדר הזה, תראו בתמונה פה, זה חדר הזרה. הלבנים זה הכהנים. האלה בצד שמאל זה? הלווים, הצבעוניים. ישראלים. במרכז, מזבח ענק. תראו את הכהן הקטן הזה. עשן המערכה. עם העשן הזה היה נס, שהוא לא היה זז, גם כשהיה עוד גשם וגם כשהיה חורף. שום דבר לא היה מזיז את זה. הכהנים שם הם בדרך לברכת הכהנים. מה זה הדבר הזה? קיור. מה הוא עשוי? נחושת. מה זה קיור חדש? בקטע האחרון תראו את הקיור הישן. וכל כהן שרוצה לעבוד במקדש צריך לבוא, לעשות ליטול ידיים וגם רגליים, לפני שהוא עובד במקדש. מה זה? ומה זה עשה?
זה האיש הזה? כהן גדול. כהן גדול, איך אתה יודע שהוא כהן גדול? חושן. יש לו בגדי כהן גדול, אין לו רק 4 בגדי לבן, יש לו 8 בגדי זהב. מי שיראה את הסרטון של ניסוך המים, אז הוא יראה חלק מהכהנים שקנו בגדים אמיתיים, מותאם לפי הגודל שלהם. יש כהנים שהם קנו בגדי כהונה כדי שכבר יהיו מוכנים לקראת בית המקדש, שתפרו להם את זה לפי הגודל שלהם, אז שם באמת הם שמו את זה. ראו את האירוע הזה מספיק חשוב. איפה יש פה זהב, בבגדי זהב? הפעמונים. פעמונים, בשולי המעיל, איפה עוד? קמפניבה. הציץ מזהב, מה עוד? שעות אמרת? שרשראות, מה שמחברות, את כתפות היפות והחושן, מסביב לאבני החושן, וגם חוט של זהב, בתוך כל שאר החוטים האלה, מעורבב חוט של זהב. המעיל, ממה הוא עשוי? מה? משי. לא התחלת הזה? זה נקרא ציצית, לא? תכלת. תכלת. אבל זה צבוע בתכלת, אבל ממה המעיל עשוי? סמל? צמר צבוע בתכלת. ועם מה צובעים את התכלת? היה תוך חילזון שאתה מייצר את זה. נכון. יש כזה כמה דעות, אפשר לראות פה בחלון הזה פה. זה דיונו, הארגמון כן, רוצים. שם מצאו אותו באיזה ארץ. מה? שם מצאו את זה, הייתה כתבה על זה. שמצאו את החילזון הזה, אבל כדי להפיק ממנו צריך. טוב, מה זה עכשיו מצאו? זה מחקר שכבר כן, למעלה מ-100 שנים. עכשיו זה... האדמו"ר מרזין לפני 100 שנה כתב על זה כמה ספרים. לא, אבל עכשיו מצאו אותו. היום יותר ויותר מתקדמים עם המחקר. אגב, יש הרבה שיטות שבכלל סוברות שבבגדי כהונה אפשר גם צבע רגיל, אפשר גם טמבור. יש כאלה דעות. מה זה העץ הזה פה? אני מבקש לא לצלם. מה זה העץ הזה פה? איזה עץ זה? ערבה? נכון מאוד? בסוכות, זה רק בסוכות, היו מביאים. מה? חופטים עם זה את הערבה, יש דעה שלא היו חופטים שרק היו מנענעים, זה בהושענא רבה. כן, עץ ערבה, היו מביאים ערבות בגובה 5.5 מטר, ומשעינים אותם על המזבח, שהיה בגובה 5 מטר, עוד 0.5 מטר על המזבח פנימה, וכולם היו מקיפים את המזבח סיבוב אחד עם 4 תנינים. בהושענא רבה, ביום השביעי של סוכות, כמה סיבובים? 7. בגלל זה אנחנו היום עושים משלנו. 7. מסביב לבימה, עם הספר תורה, זה כנראה מזבח החיצון. וזה עכשיו, אז מה, עלייה לרגל. המזבח היה בעזרה, בעצם, אם דיברנו קודם על העזרת נשים, איפה שעשו את שמחת קודש מיראת, יש לנו את הבניין, כל החלק באמצע נקרא עזרה. הוא במרכז העזרה. זה למעשה המבנה שהיה על הבמה? מה? זה למעשה המבנה שהיה כן, זה- שהיו עולים אליו מהכבש? לא, פה אין כבש. לא, בסדר, אז אני אומרת, כאילו, זה היה על ה... זה כאילו המזבח הריבוע. יש את ה... זה מה שאני שואלת. כן. זה- כן, זה יותר קטן. זה גודל שהוא גם קשה בגודל הזה, אבל במקדש הוא היה יותר גדול, אבל גם... ככה הוא היה עשוי מה... לא, הוא צריך להיות עשוי מאבנים שאף פעם לא נגע בהם ברזל. אולי פעם משקיע פה תראי את זה, כי עכשיו מכינים את הערלים האלה. שאלות? אנחנו לא רואים את זה בדרך כלל בבית המקדש, וזה שהיו מציעים. נכון, זה רק בחג הסוכות. רק בחג הסוכות היו מביאים את הערבות האלה לבית המקדש. שם חתכו? כן, היו מביאים אותם ממוצא. בכביש אחד, לפני שמתחילים את העליות של ירושלים, יש שם מקום מוצא. נכון, ליד בית זית. עד היום יש שם עצי ערבה, אפשר לראות, עד היום יש שם גם 10 נביאות מים. ושם היו ערבות ענקיות, ומשם הביאו את הערבות. עוד משהו שכתוב בגמרא, שהתושבי מוצא היו מחלקים לכל עולי רגלים ערבות בחינם. תחשבו, זה כמות אדירה של ערבות. היום יש שם הרבה עצי ערבה, אבל עדיין לא כמו שאפשר לדמיין.
שכל יום להביא עוד 2 ערבות לכל אחד ב4 המינים שלו, ואת המורביות של הערבה, את ה5.5 מטר הזה, זה יש שם, אבל עדיין, הם היו מספקים לכולם ערבות. מה זה האחור הזה מתחת? האחור הזה, לשם יביאו את האבנים. עוד לא סיימו לבנות את המזבח הזה, אבל יביאו לשם את האבנים. מביאים אותם מהקרקעית של האוקיינוס, כדי שנהיה בטוחים שלא נגע בהם אף פעם ברזל. אחד הקריטריונים של אבני המזבח, שלא נגע בהם ברזל. זה נקרא מזרק או מזרק. זה בעצם כוס שבתוכו מקבלים את הדם של הקורבן. אחרי ששוחטים אותו בעזרה, מקבלים את הדם ושופכים את זה על המזבח. מה? זה כבד. היו הרבה סוגים, תלוי איזה בהמה. אם זה פר, אז צריך יותר. אם זה עז, יותר קטן, היה כסף, היו הרבה סוגים. ביום כיפור עשו את זה קצת יותר קל. אני חושב שזה לכבש, כן? ובעצם שופכים את הדם הראשון שיוצא מהבהמה, זה נקרא דם הנפש. ותבוא נפש ותכפר על נפש. וזה השלב החשוב ביותר בקורבן, אפילו יותר חשוב מהשריפה של האיברים למעלה. זה השלב של הזעת הדם. למה זה פה? כי יש פה לפעמים שיעורים, יש פה שיעורים לכהנים על העבודות האלה, ומתאמנים. מה אתה שואל? למה יש פה את השפיץ הזה? זה מכניס שמלה להניח את זה שם. בדיוק. שזה יהיה בלתי אפשרי לכהן להניח את זה. אם ינסו להניח את זה על זה ייפול, ובכוונה רוצים למנוע מהכהן להניח את זה, כי אם הוא מניח את זה וזה נקרש, אז הלך כל הקורבן, כי זה השלב החשוב של הקורבן. אז כדי שהוא יהיה כל הזמן, גם ביום כיפורים, כשהכהן גדול נכנס לקודש הקודשים, אז יש לו דם שמחכה לו, שאחרי שהוא נכנס לקטורת הוא עוד חוזר ומזה. אז כתוב שנותנו למישהו ממרס בו. זאת אומרת, הוא נותן את זה לכהן אחד שישמור על זה, והוא כל הזמן מערבב. כי כשלוקחים דם ומערבבים אותו, הוא לא נקרש. נשמע יפה, הדם? אז בפסח, ברוב קורבנות פסח, כתוב שהעזרה הייתה לפעמים מתמלאת עד הברכיים של הכהנים בדם. אבל רגע, אז איך הוא נשאר נקי? תמיד, אמרו שלא היה היה נס שלא היה זבוב בבית המטבחיים. זה בסדר, לגבי הזבוב, אבל מה עם כל הדם? הכל זה נס, הכל פה זה. לא נכון. זה לא נכון. אבל הם היו עובדים עם ה... זה לא נכון. זה לא היה כנס, היה שם לוגיסטיקה, והיה שם שיפוצים, והיה שם ניקיונות, והיו צובעים, והיה שם מחסנים. כשאומרים הכל האלה זה לא נכון, היו שם 10 ניסים. ולגבי הדם, היה תעלת מים שעברה בתוך הערבה, שזה היה יוצא, היה לזה חור, היה יורד לנחל קדרון. כשרצו לשטוף את העזרה, והיו צריכים לשטוף את העזרה, היו סותמים את החור של התעלה שיורד לנחל קדרון, נותנים לעזרה להתמלות במים, אז פותחים את הפקק. בכל מקרה זה... היו ניסים, השטיפה ברור זה שהם כמעט. רצו, ברור, אבל לא סתם, זה הכל בגלל זה, זה לא משהו שהוא גם היה בלעשות לקצת, זה לא משהו שהוא נקרא, זה כזה... היו שופטים. היו שופטים. אז היום, כשנעשו את העבודה הזאת, הם היו בגללנים? כן. כן. אבל זה שפיץ עליהם? אם הם היו מתלכלכים, אז הם היו צריכים לחפש את זה. היה חדר שהיה שם את כל הבגדים. היה שם אחד שקראו לו פנחס, פנחס המלביש, והוא היה דואג לכל הבגדים, להחזיר אותם למקום, היה לכל אחד את המידה שלו. אני מתאר לעצמי שאם זה היה מתלכלך, אבל היו צריכים לשטוף, נכון? חוץ מכהן גדול ביום הכיפורים שהוא לא משתמש בבגדים האלה שוב. זה אחד פעם ליום כיפור. אז כל שנה להיות בגד אחר? אותו בגד? לא, אנשים בהם אחר הוא בגדי זהב, לא? כל השנה. כן, כל השנה הוא בבגדי זהב, ביום הכיפורים הוא מחליף בגדים 5 פעמים. מה זה בגדי זהב? בגדי זהב, שאלה טובה. כשאנחנו אומרים בגדי זהב, אנחנו מתכוונים בגדי כהן גדול הצבעוניים. למה קוראים לזה בגדי זהב? כי כמו שפירטנו מקודם, בכולם יש איכשהו זהב. הציץ הוא הכל זהב. המעיל, יש פעמונים מזהב. אבל על שם זה, הכל נקרא בגדי זהב,
ומה שיש לו נקרא בגדי לבן. זה הסיבה. אז פעם בשנה הם מחליפים את הבגד הזה עוד חדש? לא, היו מחליפים לפי הצורך. זו התשובה האמיתית. רק שביום הכיפורים לא השתמשו במה שהוא לבש ביום כיפור, לא השתמשו עוד פעם. זה היה רק של יום כיפור, אז הוא היה חייב להחליף. במהלך השנה טוב, ואם נכנס כהן גדול חדש, שהוא יותר נמוך, יותר גבוה, גם כן צריך תפור לפי המידה שלו. היו אורגים, היו אומנים, שהיו מכינים את הדברים האלה. היה לו אבנט. האבנט זה החגורה. זה נקרא אבנט, וזה מתחת למעיל, אז לא רואים. אבל כל הבגדי הזהב, הצבעונים, זה פשוט בנוסף לבגדי לבן. זה בנוסף, הנה אפשר לראות למטה כותונת, קצת בולט לו. כי הוא גם לובש אותם. יאללה, בואו. Coja. Coge. Coja, a ver, déjame. ¿Qué es esto? Un tazón. Eso son los que se llaman las cucharas. אני מבקש לא לצלם. Ok. No pictures. Ok. No pienses que No pienses. no problema.